הבולענים, וראינו שנוצרים בצורה רדיאלית, עגולה. אז מה זה הדבר הגדול הזה? יפה מאוד. בולענים, בולענים, שהיו אחד על יד השני, גדלו, התאחדו, ויצרו את הדבר הזה. אתם יכולים לראות בחופים כל מיני כאלה חצאי עיגולים, שפעם היו בולענים עצמאיים, והתאחדו. מה צבע המים? שחור, נכון. שחור הוא טיפה ירקרק, הוא עושה לנו פה שינויים בצבע החבר הזה. מה יכול להיות הצבע השחור הזה? מינרלי. איזה? גופרית. גופרית. מי יודע מה הצבע של גופרית, תאורה? צהוב. צהוב. אז איך אמרתי כן על הגופרית? גופרית תאורה, הצבע שלה הוא צהוב באמת, S8. אבל החומר שיש לנו פה זה מולקולה שמכילה גופרית, נקראת סולפידים, H2S. אוקיי? שני אטומי מימן מחוברים לאטום גופרית. מאוד דומה במבנה למים שלנו, H2O, אוקיי? הגופרית נמצאת מתחת לחמצן בטבלה המחזורית, בשביל זה הצורה היא אותו דבר. אבל זה חומר אחר לגמרי, והוא חומר שחור. זה החומר הזה מעורב בבוץ בחרסית שחור. אנחנו נראה לנו מזה למטה עוד מעט. והבוץ הזה, אתם יכולים למרוח על עצמכם, שימו לב, זה מלא מים. תראו, רואים? מה שניסיתי לעשות מקודם, עם כמה מים. נראה. ועכשיו תראו מה עוד אני מוציא מפה. למה הלכת עד שם? כי שם יש גדולים, יש איזה בור. עוד מעט. לא, לא, זה הסולפידים. תעבירי. חבר'ה, קחו חתיכות כאלה. עכשיו תתכופפו במלא מקומות, אתם תראו את זה. לא רוצים. עוד פעם תסביר מה אנחנו רואים. מים שעלו לקרקעית. פגשו את האריך, זה הצד התחתון שלו, אריך, המיסו ואז יצאו את הנטיפים האלה. מדהים. אנחנו נראה עוד גם סוגי נטיפים קלאסיים בהמשך. תסתכלו פה את העדינות הזאת של הנטיפים. תביי, בואו. אני לא יודעת, הבנתי.